עבודה קבוצתית לשנת 2025, מקום לגור בו, במאי אמיתי האיש בן אוזיליו. תודה. תודה רבה. תודה לחברי כיפות הזהב. אנחנו לא רצינו לעשות את ההפקה הזו. אנחנו ב8 באוקטובר היינו צריכים להתחיל חזרות על פרויקט דוקומנטרי אחר שקראנו לו אומרים שהיה פה שמח. ביום רביעי לפני השבת השחורה עוד ישנתי בחדר האירוח בקיבוץ בארי, ובבוקר עם המגש בחדר האוכל אמרתי לקרול בוקר טוב, והוא סיפר לי איך הוא התחמק מהמוות גם מהסרטן וגם ביום כיפור כשנפצע ביום הראשון של המלחמה. ב7 באוקטובר 3 ימים אחר כך קרול דוד כבר לא הצליח להתחמק מהמוות. לא רצינו לעשות את ההפקה הזו, אבל נקלענו כולנו לתופת ולגיהנום של 7 באוקטובר וראינו איך חבל ארץ שלנו נחבט, נכבש, מופקר, נחטף ובורח. מקום לגור בו צמחה מתוך קולם של תושבי העוטף, בחלקם השחקנים שלנו ובחלקם הקהילות של אשכול, המועצה הנפלאה שלנו. תיאטרון העוטף ימשיך ויספר את הסיפור של העוטף, ולא ניתן לאף אחד לעוות אותו או להפוך אותו לקונספירציה שתשרת את מי שהפקיר ועד היום מתעלם מהאחריות למחדל הנוראי הזה. 8 חודשים של חזרות שבהם ליקטנו חומרים ועדויות, יצרנו את העבודה הזו שמגיעה בימים האלה להצגות ה50. אז קודם כל, תודה ענקית לקבוצת השחקנים הנפלאה, לשחקנים הוותיקים, מיגל אורבך ויעקב אמסלם, לשחקנים הצעירים שעלו אחריי באוטו ועברו איתי מקהילה לקהילה במשך חודשים. הדס נוימן, עומר לבה, יסמין בר שלום אגמון, טליה דנצינג ששרה ומנגנת, עדי זינגר, טל מרחב, תום אמסלם, לצוות התיאטרון, למיכל, לגיל וסיגל ולוועד המנהל. תיאטרון אף פעם לא עושים לבד. התברכנו ביוצרים מופלאים שבאו אלינו לעוטף והתמסרו ליצירה שלנו. רננה רז על הדרמטורגיה, מור לידור על הכוריאוגרפיה, רן אלמליח על המוזיקה, איריס מועלם על עיצוב הבמה, תאורה ווידאו, דורון אשכנזי על התלבושות, ג'ניס על ההפקות וידאו, איריס פלד על ההפקה, מרס סינקה עוזרת הבמאי שלנו, יונתן סיגל מנהל ההצגה ומרטין קנטור מנהל טכני שלנו. בעיקר אני רוצה להודות לקהל שלנו, קבוצות שמגיעות מכל הארץ לשמוע את הסיפור, בתי ספר, תיכוניים, מכינות, לפני צבא, ארגונים חברתיים. אתם תעזרו לכולנו ליצור פה במדינה האהובה שלנו מציאות אחרת, מציאות של תקווה, של כבוד הדדי, ממלכתיות, שוויון, ונזכיר את המילה הגסה, שלום. כי על החרב נמאס לנו לחיות. תודה רבה לעמיתי, שבלעדיו באמת כל זה לא היה. תודה עמיתי. תודה רבה.